התורה מצווה אותנו ועיניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב. הגמרא לומדת מהפסוק הזה שני לימודים. האחד, מצווה לאכול ולשתות בערב יום הכיפורים. השני, מצווה להוסיף מחול על הקודש בערב יום הכיפורים. הדין הראשון שייך רק למי שמרגיש שהאכילה ושתייה תוסיף ותחזק אותו לצום כהוגן ביום הכיפורים. מי שחושב שזה מפריע לו, שלא יעשה את זה, שלא יאכל הרבה, שיאכל לפי מידתו. יש אנשים שהטבע שלהם, אם הוא מרגיל את עצמו לצרוך פחות מזון, הוא נח יותר בזמן הערב התענית, ערב הצום, קל לו יותר לעבור את הצום. ויש אנשים להפך, אם הוא יאכל הרבה בערב הצום, בצום יהיה לו אנרגיה, מה שנקרא רזרבה, והוא יסמוך עליה, יעבור את הצום בקלות. הכל לפי טבעו של האדם. את זה לומדים מההסבר שרבותינו מביאים במדרש. משל למלך שכעס על בנו וציווה את משרתיו שלא ייתנו לו לאכול ולשתות באיזה יום מסוים. אחרי שנרגע המלך, חשב איך המסכן הזה יעבור את הצום, ציווה את משרתיו יום קודם, תנו לו לאכול הרבה שיוכל לעמוד בצום. הנפקא מינה מההסבר הזה, יש מי שכתב שאדרבה, גם אם הוא סובל, ולהפך, אם הוא סובל כתוצאה מזה שאכל הרבה, זה העינוי. ולכן בכל מצב שיוכל הרבה, מחילה מכבודו, לא זו הכוונה. הכוונה של הדברים כדי להקל עלינו את הצום. בורא עולם באהבתו אותנו נתן לנו את האפשרות להתכונן לצום. ולכן אדם מתכונן לצום, כל אחד לפי טבעו, ואם רוצה לקחת כדור קל לצום כדי לעבור את הצום בשלום, מפני שיש לו כל מיני חששות וכל מיני פחדים, שיקח כדור קל לצום, אפילו שזה מקל מעליו את התענית, בכל זאת מותר לקחת את הכדור. האכילה ושתייה לנשים כמו לגברים, כל מי שבכלל התענית יש לו את העניין של האכילה ושתייה. היום הטבע, כפי שאנחנו רואים בבריות, זה להרבות בשתייה. השתייה לא גוררת בעקבותיה צמאון, כי זה מרווה את הגוף. שותים הרבה בערב יום הכיפורים, וזה מועיל הרבה יותר מכל האכילה שאוכלים בערב יום הכיפורים. מתפללים תפילת מנחה מבעוד יום גדול. אחת וחמישה, אחת וחצי, שתיים, יש ברוך השם מניינים להתפלל מנחה מבעוד יום גדול בערב יום הכיפורים. יש בזה עניין, כיוון שהשטן מקטרג בשעת הסכנה. יש מפרשים איזו סכנה, שכרות או טירוף הדעת, יהיה לו יותר מדי אוכל, ירדם ונמצא שחס ושלום לא יספיק להתוודות. ויש מפרשים, הואיל והשטן, כמו שהגמרא לומדת בגימטריה 364, זה גמרא, הגמרא לומדת 364, יום אחד בשנה הוא לא רשאי לקטרג. ברגעים האחרונים, בפרפור האחרון, הוא מנסה לפעול, כמו שהמעשה שהגמרא מספרת על פלים הוא במסכת קידושין, ששם היה ערב יום הכיפורים בזמן סעודה המפסקת, והגמרא גם מוסיפה, הנפטר בערב יום הכיפורים, סימן רע לו. הנפטר במוצאי יום הכיפורים, סימן יפה לו. תודה רבה, יעבדו חמים. זאת אומרת, הסימן רע לו וסימן יפה לו, בערב יום הכיפורים, תלוי בוידוי. ואם זה תלוי בוידוי, לפי זה, הוידוי שאומרים במנחה, כבר מכסה, שאם יראה דבר סכנה, שמייחנק, כפי מה שהפוסקים גם כתבו, נמצא שהוא כבר אחרי הוידוי. וכיוון שזה אחרי הוידוי, סימן יפה לו. זו הסיבה שמתפללים מנחה מוקדמת. אמירת הסליחות, בין אם היא נאמרת בעוד לילה, או בעלות השחר,
ובין אם היא נאמרת גם אחרי הזריחה, אומרים את הכל באופן מלא, לא מדלגים על שום דבר. לא אומרים תחנונים בתפילה, שחרית ומנחה. אומרים אבינו מלכנו, ולא אומרים אנא לדוד, על זה מדלגים. שמעתי איזה תלמיד חכם חשוב שאמר, שאם אומרים סליחות אחרי הנץ, שידלגו על הוידויים. מחילה רבה מכבודו, הוא לא צודק. זה לבד וזה לבד. והראיה הכי טובה, אנחנו אומרים אנא, אומרים על חטא במנחה. זאת אומרת, דבר בעיתו מה טוב, כל דבר במקומו. מה שנמנעים מלומר אנא ולדוד, נפילת אפיים מה שנקרא, כי הוא ערב יום טוב, הארת יום טוב מתחילה כבר מבעוד היום גדול, כך נהגנו בערב ראש השנה, וכך גם ננהג בערב יום הכיפורים. זה שייך לתפילה, זה לא נוגע לסליחות. הדוגמה שיש לנו, היא מצויה בכל ה-40 יום, חתן פותר את הציבור מלומר תחנון. חתן שהגיע בסליחות, אומרים הכל. לא בגלל החתן נדלג על הוידוי, החתן לא גורם לנו לדלג על קטע מסוים, אומרים הכל. כך גם אבי הבן, הסנדק, המוהל, כולם מצריכים אותנו לומר את כל הסליחות בלי לדלג שום דבר. כך גם אותו הדבר בערב יום הכיפורים, ערב ראש השנה, מי שמתפלל אומר סליחות. אחרי הנץ החמה עדיין אומר את הסליחות באופן מושלם, רק בתפילה מדלג על נפילת אפיים והוידוי ולא יותר מכך. במנחה אנחנו אומרים אחרי יהיו לרצון הראשונה קודם כל וידוי, אחרי הוידוי אומרים את העל חטא. אני מדגיש אחרי יהיו לרצון, הגמרא מלמדת ששני הפסוקים גם לפני וגם אחרי התפילה הם חלק מהתפילה. השם שפתי תפתח זה לא הפסק בין גאל ישראל לעמידה, ויהיו לרצון זה הסיום של התפילה. אל תשימו לב למה שיש כאלה שלא יודעים. המעבר את המוסף בשלום, אמן, התגדל והתקדש. אמן, אנא השם. זו הנהגה של בורים, של אנשים שלא יודעים. זה לא שייך לעדות. ספרדים, אשכנזים, כולנו בני איש אחד אנחנו. הגמרא מחייבת, פסוק ראשון, השם שפתי תפתח, פסוק אחרון, יהיו לרצון, הם חלק מהתפילה. לכן, האמירה של אנא ועל חטא, באים אחרי יהיו לרצון ולא לפני. בדרך כלל, אדם ששומע קדיש, קדושה, ברכות, מה דינו באמצע אלוהי נצור, כל עוד שלא עקר את הגלב? דינו כדין מי שנמצא באמצע ברכות קריאת שמע. מי שנמצא באמצע ברכות קריאת שמע, מותר לו לענות דברים מסוימים. חמישה אמנים של קדיש עד האמירן באלמה ואמרו אמן, יש אמר הבא עד יתברך, ברכו, שני פסוקים של קדושה. אני מבין מכאן שהוא מוגבל, בוודאי שלא רשאי לענות אמן של ברכות. מה דינו במנחה או בתפילות יום הכיפורים, בחמש התפילות? מה דינו של מי שהתחיל כבר אנא, נמצא בעל חטא, שומע כל מיני דברים, רשאי לענות על הכל, כולל גם אמן של ברכות? יש שלמד, תתקבל, רשאי לענות הכל. למה? למה הדבר דומה? אדם שעקר את רגליו, ויש מציאות כזו, או תלמיד חכם שמחכים לו, או איזו סיבה אחרת, עקר את רגליו אחרי יהיו לרצון הראשונה, נחשב כמי שסיים את התפילה. רוצה לענות הכל, רשאי לענות הכל. אין שום הגבלה, כולל יג מידות. אין שום הגבלה, כיוון שעקר את רגליו, גילה דעתו שהוא סיים את התפילה. האמירה של האנה ועל חטא, שאומרים מיד אחרי יהיו לרצון, זו הכרזה, אני סיימתי להתפלל. ולכן מותר לענות שם הכל, כדין מי שעקר את הגלב, יכול לענות כל מה שרוצה, כולל גם יג מידות. זה הדין לעניין מנחה
ערב יום הכיפורים, וגם במשך כל חמש התפילות, שאנחנו היחידים מתפללים בלחש, אומרים את האנה ועל חטא, מיד אחרי יולי רצון הראשונה. יש לנו מצווה להוסיף מחול על הקודש, וזה הלימוד השני שלמדנו בתשעה לחודש בערב. אגב, יש קושיה מאוד מפורסמת. מה הגמרא כל כך מתפלה למה התורה כתבה בתשעה לחודש בערב ולא כתבה בעשירי? יש לנו עוד דוגמה. התורה מחייבת אותנו לאכול מצה בליל פסח. מה כתוב בתורה? ב-14 יום לחודש תאכלו מצות. אז גם בערב פסח זה כתוב. מה כל כך מיוחד בערב יום הכיפורים? שמה לא דרשנו שום דרשה. שמה לא דרשנו מצווה לאכול מצה מבעוד יום, תוספת מחול על הקודש. אין דבר כזה. ולהפך, שם אנחנו משתדלים לאכול מצה ברבנו תם, שיהיה לילה ודאי. למה ההבדל ביניהם? מואבי ענה תשובה יפה, והיא כתובה גם בדבריהם של הרבה מהמפרשים. מתי ניתנה לנו המצווה של בערב תאכלו מצות? היינו במצרים. המצווה הזו נאמרה בעוד משה רבנו נמצא לפני פרעה. עדיין היינו נקראים בני נוח. עדיין לא קיבלנו תורה. לבן נוח, הלילה נגרר אחרי היום שלפניו. זאת אומרת, כשהתורה אומרת ב-14 יום, בערב, התורה מלמדת, וככה תאכלו אותו, מותניכם, חגורים נעליכם. כל זה היה במצרים. עדיין דין בני נוח עליהם. אם לא יכתו לנו ב-14 בערב, זה יהיה כבר משהו אחר, לא נבין. אבל את מצוות התענית של כיפור ניתנה לנו בפרשת אמור אחרי מתן תורה, שם ויהי ערב ויהי בוקר, אנחנו כבר בני ישראל. מה התורה כותבת לנו בתשיעי בערב? מה קרה? מה נשתנה? לכן שם דרשנו לעומת פסח שלא דורשים, כיוון שזה דין של בני נוח. התירוץ מתוק מדבש, אבל הוא גם מסביר את החשיבות של התוספת מחול על הקודש. רוב ככל הפוסקים סוברים שהיום היחיד בשנה שאין בו שום מחלוקת האם הוא דאורייתא או דרבנן בתוספת מחול על הקודש, זה יום הכיפורים. שאר כל השבתות בימים טובים זו מחלוקת האם זה דאורייתא או דרבנן. הלכה למעשה, תוספת בכל שבת ויום טוב היא דרבנן, רק ביום הכיפורים היא דאורייתא. וכיוון שהיא דאורייתא, צריך לדקדק בה, צריך להקפיד. כמה זמן צריך להקפיד? אין לזה שיעור כלשהו, ובלבד שייקח מיום ודאי על היום של יום הכיפורים. בכניסת היום, אם יאכל עוד 5 דקות פחות 5 דקות, לא מעלה ולא מוריד, לא מרגישים כלום. לכן מדליקים נרות ב-6:10, מאותו רגע נכנסים לקדושת יום הכיפורים. זה תוספת, 20 דקות בערך לפני השקיעה, זה הזמן של התוספת. לעומת זה במוצאי יום הכיפורים, שם התוספת כל דקה זה נצח. אז אנחנו ברוך השם בריאים, אנשים בוגרים, בעלי ניסיון, יש לנו ברוך השם את הסבלנות, את ההבנה, יכולים למשוך עוד קצת את התענית, לא יקרה לנו שום דבר. אבל יש כאלה שכל דקה שעוברת עליהם זה עינוי נורא ואיום. הכאב שיש להם בכל דקה נראה כנצח. אתם רואים את זה על ילדים בני 12, 13, 14, בנות אותו הדבר, נשים, כל מיני גילאים של אנשים ונשים, רחמנות. שם אינך רשאי להחמיר, שם תעשה כפי מידת הדין. ולכן אני מרחיב את הדיבור כאן, כי לצערי הרב, הרבה חזנים שאין בהם דעת, רואים מה כתוב בלוח והולכים על פי השגיונות שבלוחות. בכל מוצאי שבת וחג, מה אכפת לי? תמשוך את יציאת השבת והחג עוד 10 דקות, עוד 20 דקות, זה אותו דבר, אדרבה, מזכים את הרבים. אבל כאן כל רגע זה עינוי מיותר, עינוי שלא לצורך, לאנשים שקשה להם.
אז אנחנו שמקפידים על רבנו תם למשוך עד 7:40, רבנו תם במוצאי שבת הקרוב, 7:40, עד אז לא נאכל, וזה לא קשה. מי שברוך השם מנוסה, יודע זה לא קשה. אבל אלה שקשה להם, מה עושים? את הנעילה אנחנו מתחילים חצי שעה לפני השקיעה, דהיינו 5:55 מתחילים תפילת נעילה. לא נכון להקדים יותר מדי. אם הציבור מאריכים הרבה בתפילה, יוסיפו עוד 5 דקות אחורה, 5:50, אבל לא יותר מזה, כדי לעמוד בעמידה בתוך חצי שעה לשקיעה, אחרת אין נשיאות כפיים. תפילה מוקדמת לפני החצי שעה היא לא נקראת תפילה סמוכה לשקיעה, ותפילה שאינה סמוכה לשקיעה אין בה נשיאות כפיים, גם אם היא נעילה. ולכן אמרתי 5:55 זה זמן תפילת הנעילה. נעילה מסתיימת בנשיאות כפיים סמוך לשקיעה. מכאן ואילך יש לי כ-20 דקות. אני לא אומר קבלו דעתי, אבל מוריי ורבותיי, ננסה לנתח ותראו, החמרתי הרבה מאוד. 20 דקות זו חומרה גדולה. לנו יש את ההלכה שמרן פסק. מרן קבע קודם כל שהמיל הוא 18 דקות, והמציאות כך מראה. הליכה של אדם בינוני הולך באופן רגיל, לא רץ ולא מהר, לוקח לו 18 דקות, 960 מטר, זה המיל. המיל 2,000 אמה, 960 מטר, לוקח בממוצע הליכה רגילה 18 דקות. 3/4 מיל זה הזמן של צאת הכוכבים. בימים האלה, בדרך כלל ימי תשרי, הם ימים שהיום והלילה שווים, 12 שעות יום, 12 שעות לילה. יוצא מזה ש13.5 דקות אחרי השקיעה, כבר יצאה קדושת היום, צאת הכוכבים. אני אוסיף מחול על הקודש 1.5 דקות, 15 דקות אחרי הזמן של השקיעה, מותר כבר לתקוע, מותר כבר לאכול. לא, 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 חס ושלום. למה חס ושלום? יש לנו פירוש המשניות לרמב״ם. מוריי ורבותיי, לא פוסקים הלכות מפירוש המשניות לרמב״ם. הרמב״ם נחת לפרש, לא נחת לפסוק. הפסקים של הרמב״ם מצויים ביד החזקה. ובכל זאת, שם הרמב״ם מפרש שהמיל הוא 24 דקות, 3/4 מיל זה 18 דקות, אז אני לוקח את הפירוש של הרמב״ם ומחמיר. הצום דאורייתא, ראוי להחמיר בדאורייתא. 18 דקות אחרי השקיעה נהיה צאת הכוכבים, אני מוסיף עליהם 2 דקות, הנה יצא היום, זה נקרא 20 דקות, והוספתי מחול על הקודש. השנה אני גם מעגל, כי 20 דקות זה 6:48, אז אני אומר 6:50, תקיעת השופר תהיה ב-6:50. לפני שתוקעים בשופר, אני אקח מנהיג אצלי בקהילה שלנו, אבל מי שרוצה יראה לפי הקהל, יש הרבה אנשים שהם חלושים וקשה להם, ילכו הביתה, ספק יעשו הבדלה, יזכרו לא יזכרו, יש כאלה שאפילו לא יודעים שצריך הבדלה. אני אומר להם, רבותיי, אל תצאו מיד, אנחנו עושים הבדלה מיד אחרי התקיעות. אני מעמיד לידי ילד קטן, בן 10, בן 12, אומר לו מראש, שים לב לברכות, אתה צריך לשתות מהיין, אל תענה ברוך הוא וברוך שמו, רק אמן, אתה יוצא ידי חובה. הילד לידי, אני מברך את 3 הברכות, הגפן, האש והמבדיל, סיימתי, אני נותן לילד, הילד שתה כמלול וגמיו. כל מי שרוצה כעת לצאת, יתפלל ערבית בביתו, או נשים שפטורות, הולכים אוכלים. זיקיתי אותם מיד בהבדלה, זה רחמנות, זה הגישה שמבינה את הציבור שנמצאים. אצלי אני רואה, רבותיי, זה ציבור גדול, ואני רואה כמה כואב הלב, אם אני לא אתקע להם בזמן, איך הם חיוורים, ממש נראים כעומדים להתעלף. רחמנות. לכן הזמן הוא הקובע. לא להתחשב, לא בלוחות, ולא בכל מיני מחמירים למיניהם. מנהגנו 35 דקות, ככה עומד רב אחד ברדיו, ומכריז, מנהגנו 35 דקות. מנהגך, תעשה אתה
112 דקות, אכפת לי כמה, אבל לאחרים, מה שאתה רוצה להחמיר לעצמך, אין לך רשאי להחמיר לאחרים, לכן להיות דעתן, הזמן של התקיעות, אני הוספתי השנה, השקיעה ב-6:28, הוספתי עוד שתי דקות, 22 דקות, לא בגלל שזה שנה מעוברת, השנה לא שנה מעוברת, שנה הבאה תהיה מעוברת, אבל בינתיים אנחנו יכולים לעגל עוד קצת, אז לא נורא, זה לא משפיע כל כך, אבל להיות רחמן כמה שאפשר לעמוד בזמן, כדי לא לעשות חס ושלום צער מיותר. אז גם קיימנו תוספת מחול על הקודש, השתי דקות האלה נקראים תוספת מחול על הקודש דאורייתא, ובזה מקיימים גם את המצווה דאורייתא של תוספת מחול על הקודש. השנה יום הכיפורים בשבת, לכן הפתיחה של התפילה בערב תהיה מזמור שיר ליום השבת, רק לא מזמור לדוד, לא לחדודי, מזמור שיר ליום השבת. אחרי המזמור הזה עד לאורך ימים אומרים לך אלי, הפיוט לך אלי נאמר אחרי קבלת שבת. לכן אם בכל שנה אנחנו מלמדים לברך על הציצית 20 דקות לפני השקיעה, רבע שעה, 10 דקות, ומי שבא אחרי השקיעה ניתן לו לברך 10 דקות אחרי השקיעה, השנה לא נחכה לכל המאחרים. השנה 5 דקות, 10 דקות לפני השקיעה כבר נורא להתחיל במזמור שיר ליום השבת, כדי לקבל שבת מבעוד יום, ולאחר מכן נתחיל בפיוט לך אלי, כדי שקבלת שבת תהיה בזמן. מזמור שיר ליום השבת, זוהי קבלת שבת. ומכאן שאחרי שהשליח ציבור סיים את העמידה של ערבית יחד עם כל הקהל, מיד הוא מתחיל ויחולו השמיים והארץ כמו בכל ליל שבת. וכיוון שכל התקנה בכל ליל שבת לא נתקנה אלא בשביל המצב הזה של יום הכיפורים שחל בשבת, או כל יום טוב אחר שחל בשבת, בכל ליל שבת יש לנו ויחולו בתוך התפילה. לעומת יום טוב שחל בשבת, יום הכיפורים שחל בשבת, אין לנו ויחולו בתוך התפילה. איך נעיד עלינו שמיים וארץ שאנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה כולה? על ידי שהקהל כולם ביחד מצטרפים באמירת ויחולו. לכן בשנה זו צריך לומר ויחולו מיד אחרי התפילה, והקהל מצטרפים לאמירה הזו ביחד. לאחריה אשר ברא אלוהים לעשות, אומרת ברכת מעין שבע. אין לנו שום תוצאה מזה שאומרים ברכה מעין שבע, כי הברכה הזו נתקנה רק לשבת. מלבד השינוי הקל שבדיעבד אינו מעכב, המלך הקדוש שאין כמוהו. אם החזן לא אמר המלך והקהל לא שמו לב והוא כבר חתם ברוך אתה השם מקדש השבת, לא חוזר. על מה תקנו רבותינו לחזור? על הלחש והחזרה, אבל לא על ברכה מעין שבע. ולכן גם החתימה תהיה רק מקדש השבת, לא מזכירים את קדושת יום הכיפורים כלל ועיקר, כמו שבכל יום טוב שחל בשבת אומרים ברכה מעין שבע, ולא מזכירים את קדושת היום טוב באותו האמירה, באותו הפרק, כיוון שהאמירה של הברכה שייכת רק לשבת, לא נתקנה התקנה אלא לשבת, לכן לא מזכירים מעין המאורע בתוך הברכה מעין שבע, אלא החתימה תישאר מקדש השבת בלבד. סיימנו את הברכה מעין שבע, כעת השליח ציבור אומר את החצי קדיש, כמנהגנו בכל שנה, שאחרי סיום התפילה אומר חצי קדיש, ואז מתחילים באמירת הסליחות. זה הסדר של השנה, כיוון שזה חל בשבת. גם בשנה זו שחל בשבת מתחילים את תפילת ערבית, והוא רחום יכפר עוון. אמנם הגאון רבנו יוסף חיים כותב לא לומר והוא רחום כשחל בשבת, אבל במחילה רבה מכבודו, דבר בעיתו מה טוב. אם אתה אומר את כל הוידויים, אומר את כל הבקשות רחמים, לא נבקש, וזה הדבר בעיתו. לכן לומר את והוא רחום יכפר עוון, ואחרי כן ברכו, מתחילים את תפילת ערבית,
מתפללים כמובן כמו כל ערב שבת וחג, הפורה סוכת שלום, לא אומרים שומרת עמו ישראל, הפורה סוכת שלום, אומרים כי ביום הזה יכפר עליכם, חצי קדיש והעמידה. לשים לב טוב רבותיי, לפני 100 שנה זה היה מאמץ מאוד קשה להתפלל בכוונה, להבין מה שמוציאים מהפה, כי לא ידעו עברית. הדור שלנו, בן פורת יוסף, דור דעה, כולם מדברים עברית, כולם מבינים עברית, אין לנו כוונות של רבנו הארי הקדוש, אין לנו כוונות הרשש, יש לנו הבנה של המילים, אף אחד לא רץ אחרינו. כן, אבל אני לא אספיק את הקדיש, לא אספיק את היגמידות, לא אספיק, לא נורא, אף אחד לא רץ אחרינו, נתפלל מילה במילה, נבין מה מוציאים מהפה. התפילה הזו רבותיי היא חשובה, כל 5 התפילות של יום הכיפורים, אף אחד שלא ירוץ, כל אחד בקצב שהוא מסוגל להתפלל בכוונה, ותבוא עליכם ברכת טוב שתפילותינו יעלו לרצון. יש לנו בסך כל 5 התפילות ביום הכיפורים 26 פעם אמירת יגמידות, 5 פעמים בלילה בערבית, 5 פעמים בשחרית, 7 פעמים במוסף, 6 פעמים במנחה ו3 פעמים בנעילה. זה ההזוג, זה הסימן, ההזוג, זין, וו, גימל, זה הסימן, סך הכל 26 פעם, ה-ה זה 10, זין וו זה 13, ועוד 3 זה 26, סך הכל 26 פעם. אדם שלא היה בזמן אמירת יג מידות אחד, מותר לו לומר בטעמי המקרא, אם הוא יודע, לא חייב. מי שנמצא בציבור, אומר יחד עם כל הציבור את כל היג מידות כפי מה שצריך. הווידוי הגדול, מורבי לימד לומר את הווידוי הגדול בלילה. הוא לימד את הלימוד הזה כשעדיין היה שעון חורף. חצות היה בסביבות 11:30. אם אומרים את זה בחזרה של שחרית, הווידוי הגדול, זה למעלה מ-20 דקות, זה לוקח הרבה זמן. עלולים בגלל זה להגיע לתפילת מוסף אחרי חצות. זה הטעם העיקרי. אבל יש עוד טעם מסתתר. בלילה דעתנו מיושבת, עדיין הבטן לא כל כך מקרקרת, עדיין מבינים מה שמוציאים מהפה. כשאומרים את הווידוי הגדול, לא רצים איתו, לא חוטפים אותו, אומרים אותו במיתון, ביישוב הדעת, בכל בוכים, וידוי כפי שוידוי צריך להיאמר. לכן גם בתקופה הזו שברוך השם נתנו לנו שעון קיץ, נתנו לנו את האפשרות ביום להאריך קצת בתפילות, אף על פי כן נאמר את הווידוי הגדול בלילה ולא ביום בחזרה של שחרית. וגם לאותם שמתפללים בנץ, מרוויחים עוד שעה אחורה, עדיין זה לא יעלה ולא יוריד, יאמרו את הווידוי הגדול בלילה, זה הזמן היותר מתאים לאמירת הווידוי הגדול. גם מי שלא יכול לבכות, לפחות ינענע קולו בקול בוכים, כי גם אם הוא לא מסוגל, יש לו קצת קושי בבכי, כל אחד עם סיבתו הוא, עדיין כשאומר בקול בוכים, מראה את ליבו הנכנע, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. וזה עיקר היום, הווידוי שאומרים אותו ביום הכיפורים. וכל מי שיכול, תבוא עליו ברכת טוב. הסדר של התפילה בערבית, מתחילים אותו באמירת קל נדרה. יש קהילות מצומצמות בדרך כלל, 15-20 איש, אומרים את קל נדרה מבעוד יום, כיוון שאסור להתיר נדרים בשבתות וימים טובים. אבל זה לא טעם נכון לחייב את כל הקהילות, זה לא נכון. מי שרוצה, יש לו קהל מצומצם, זה הקהל ולא יותר, יש מספר מנויים, יש מקום מצומצם ל-20 איש, כל מי שבא יותר אין לו מקום, יעשו כך. אבל ברוב בתי הכנסת הציבור לא מגיע לפני השקיעה. אלה שמתפללים ואומרים קל נדרה לפני השקיעה,
מגיעים לבית הכנסת כבר חצי שעה לפני השקיעה, עד שהם מגיעים לקל נדרה. הווה אומר שהם מקדימים הרבה, והרבה מהקהל לא מספיקים להגיע. לכן זו חומרה שמביאה לידי כולה. מה נענה על השאלה, והרי אין מתירים נדרים לא בשבתות ולא בימים טובים? זו לא שאלה. כי התרה לצורך היום מותרת. מותרת לך תחילה. למשל, יש לפניי כאן משקה. אני התרגזתי על מי שהביא לי את המשקה בחוסר דעת, נדרתי, אני נודר לא לשתות מהמשקה. היום שבת. אחרי 10 דקות, 15 דקות, התייבשו לי השפתיים, אני משתוקק לשתות, אבל נדרתי. וזה שבת. מה אני עושה? אני אומר לחכם, חכם, אני מתחרט, כי לא ידעתי שאני מתוך הדיבור תתייבש לי על הלשון, אני מבקש, תעשה לי טובה למען השפתיים שלי, תעשה לי התרה, אני מתחרט. מותר לו להתיר את הנדר עבורי גם בשבת, כי מתירים נדרים לצורך השבת. זה נדר שאני כעת אהנה ממנו, בו ביום. יש דבר בעיתו יותר מהתרת נדרים שאומרים בקל נדרה? לא כולם היו איתנו בערב ראש השנה, לא כולם היו איתנו בערב יום הכיפורים בבוקר, לא כולם עשו את התרת נדרים כהוגן. אמירת קל נדרה היא המתירה להם את הנדרים. לכן, דבר בעיתו מה טוב, מותר לך תחילה לומר את הקל נדרה גם אחרי צאת הכוכבים, בלילה ממש, ואין מה לחשוש על ההלכה של אין מתירי נדרים בלילה. אמירת קל נדרה אומרים אותה 3 פעמים. והזוכה, מי שזוכה, זו זכות עצומה. זוכה בספר קל נדרה, הוא הספר הראשון שמוציאים. היום בכל הקהילות מוציאים 3 ו-7 ויותר ספרים ומוכרים אותם. זכות גדולה לאחוז בספר תורה ולומר את קל נדרה. זכות גדולה מאוד מאוד. רבנו הארי הגדיל את מעלתו הרבה הרבה. קל נדרה הוא הספר הראשון. אומרים את האמירה של קל נדרה 3 פעמים. מי שרכש את ספר קל נדרה בהרבה בתי כנסת הוא גם זה שמברך שהחיינו. זה לא מוכרח, אבל זה המנהג. אי אפשר להוציא ממנו. אז המנהיג בקהילה, אם זה הרב ואם זה הגבאי, מסתכל. אם זה אחד משלנו שמבין עניין ויודע לכוון להוציא את הקהל ידי חובה, דופק על הבימה, רבותיי, הזוכה בספר קל נדרה מברך בקול רם, כולם יענו אמן וייצאו ידי חובה, זה נקרא ברוב עם הדרת מלך. ואם קנה אותו אחד שאתה לא יודע מה טיבו, יודע לכוון או לא יודע לכוון, יוציא את הקהל ידי חובה, בולע מילים או לא, לא מכירים את האיש כל כך, מכריזים, רבותיי, הזוכה בספר קל נדרה מברך בקול רם, כולם מברכים ביחד איתו בלחש. נמצא שגם לא פגענו בו, לא יבוא עלינו בתביעה, לקחתם לי את המצווה ואני קניתי, לא יהיה לו טענות ותביעות, הוא יברך בכל רם, כולם יברכו ביחד איתו בלחש, ועושים כדין. אישה שרוצה לברך את שהחיינו, והיא באה לבית הכנסת, עדיף יותר שלא תברך בהדלקת הנרות, שתברך כמו כולם ברוב עם הדרת מלך בבית הכנסת. אבל אישה שלא באה לבית הכנסת, יש נשים בן פורת יוסף מטופלות בילדים, אסור להן לבוא לבית הכנסת, הן מפריעות בתפילה. נשים כאלה צדקניות אשריהן ואשרי חלקן, יושבות בבית אשרי יושבי ביתך ושמרות על הילדים הקטנים. אישה כזו מתי תקבל את קדושת היום? מלמדים אותה. לפני שאת ניגשת להדלקת נרות, תבדקי קודם כל אם את צריכה עוד לאכול ולשתות. סיימת, את בטוחה שכבר לא צריכה שום דבר, תנעלי נעליים שמתאימים ליום הכיפורים, או יחפה, שלא תהיה עם נעלי אור. היא מברכת השנה הזו להדליק נר של שבת ויום הכיפורים, סיימה את ההדלקה, משליחה את הנר מידיה, ואז היא מברכת שהחיינו וקיימנו, שבברכה הזו היא קיבלה עליה את קדושת יום הכיפורים. היא לא תברך בעוד הנר בידיה, היא לא תברך בעוד נועלת נעלי אור, ואחרי כן היא רוצה לשתות.
כבר היא קיבלה קדושת יום הכיפורים. לכן שתהיה חכמה לבדוק את עצמה, מותר לה לאחר את ההדלקה 5 דקות ויותר, ובלבד שכמובן זה יהיה לפחות זמן גדול לפני השקיעה, שלא תגלוש לשקיעה, תעשה את הקבלת שבת מבעוד יום, קבלת שבת ביום טוב, יום הכיפורים מבעוד יום, על ידי זה גם הקבלת שבת וגם הקבלת יום הכיפורים יהיו באמירת שהחיינו, ועד אז היא יכולה לעשות כל מה שהיא צריכה. בכל התפילות של יום הכיפורים, בלי יוצא מן הכלל, צריך להשתדל מאוד מאוד להיות עם השליח ציבור, לא רק בלחש, גם בחזרה. ויש חסד גדול לעזור, לתמוך בשליח ציבור. ברוך השם, אנחנו ספרדים, יש לנו הרבה דברים בלשון שלנו. זוכרנו לחיים, אלה חבית וחיים, כולם אומרים ביחד. מי חמוך אבא רחמן, כולנו ביחד. החזן מסיים קטע, כולם מסיימים איתו. וידע, הכל פעול כי אתה פעלתו. מי לא אומר את זה? זה נפוץ בכל הקהילות, ברוך השם. זה חסד עם השליח ציבור. שליח ציבור מסכן שאין לו את הפידבק הזה, מוציא את הגרון. אז רחמנות על השליח ציבור, לסייע לו. ולא רק בזה. לצערנו הרב יש שליחי ציבור שהם בורים ועמי הארץ. אחת התפילות היותר קשות לשליח ציבור זו תפילת מוסף של יום הכיפורים. הלחש לבד לוקח יותר מחצי שעה. לאחר מכן החזרה זה עוד 1.5 שעות בערך. הוא עומד על המקום במשך 2 שעות ויותר, ואסור לו לנענע את הרגליים. רגליהם רגל ישרה, נאמר לא רק בלחש, גם בחזרה. אני רואה לצערי הרב כמה שליחי ציבור מוליכים את הרגליים ימינה ושמאלה. אני עומד לדרוש ברבים הרבה פעמים בעומד, ולא מפריע לי אפילו 2 שעות לעמוד. למה? כי אני בתנועה. הדם זורם, לא מפריע. אבל כאן השליח ציבור רגליו צמודות ורגליהם רגל ישרה. להישאר במצב כזה, אדם יורד לו לרגליים, מתאבנות לו הרגליים, זה קשה, קשה מאוד מאוד. לכן, שליח ציבור צריך להיזהר, לקחת על עצמו את המשימה, לכל היותר מותר לו קצת לדרוך על האצבעות, לנענע את העקבים, לכל היותר לדרוך על העקבים, להרים טיפה את האצבעות, או לכל היותר לנענע בצורה כזו את הרגליים לצדדים, אבל הוא נשאר על מקומו, הוא נשאר על עומדו. לצערי, אני רואה היום הרבה אנשים עם זקן, מעיל ארוך, והם בתוך התפילה שלהם מטלטלים את עצמם ימינה ושמאלה. אתה שואל אותם, מביאים לי ראיה, רבי עקיבא, היו מניחים אותו בזווית, זו מוצאים אותו בזווית אחרת, הוא כבר נהיה רבי עקיבא, לא פחות ולא יותר. השם ירחם עליו, יהי רצון שיחזור בתשובה. אין לנו רשות לזוז בתפילה. אין לנו רשות להתנענע בתפילה. לא ליחיד, בלחש, לא לשליח ציבור בחזרה, כי דין אחד לשניהם, ולכן צריך להזהיר את השליח ציבור, להישאר על עומדו כמו שצריך, ולא לשנות מהדין של כל ימות השנה, לא בגלל שזו תפילה ארוכה. פעמים שהשליח ציבור במוסף נותן את ה... סדר העבודה, או לרב, או לאיזה סומך, שמישהו אחר יאמר. השליח ציבור חייב להצטרף אליו בלחש מילה במילה, כי סדר העבודה זה חלק מתפילת המוסף. זה שייך לשליח ציבור. זה שהוא עושה כבוד לרב, זה שהוא רוצה קצת לנוח מהקול שלו, שמישהו אחר יאמר בקול רם את סדר העבודה, בסדר. אבל זה לא פותר אותו מלומר. הוא חייב לומר את הכל. זה שונה מכל הקדושות שאומרים הסומכים בתפילות החזרה של יום הכיפורים, של שחרית, של מוסף, של מנחה, של נעילה. כל הקדושות שאומר אותם הסומך, שליח ציבור שותק. הוא לא מצטרף לאמירה. אבל כאן הסדר העבודה שייך לשליח ציבור. הוא לא יכול לוותר עליה. לכן האמירה תהיה יחד עם הסומך שאומר את סדר העבודה, או שהוא בעצמו השליח ציבור ממשיך את סדר העבודה, הכל על מקומו בשלום. בקדושות של הסומך, כשאני התמניתי להיות רב
בשנתיים שלוש הראשונות היה להם מנהג משונה, היו מדלגים על כל הקדושות האלה, לא היו אומרים אותם בכלל. ואני ידעתי את זה כשראיתי שהשליח ציבור הקבוע שלהם לא אומר, התחלתי אני לומר. אני הייתי השליח ציבור ואני הייתי אומר. באו אליי כמה אנשים, מה אתה משנה לו מנהגים? אמרתי, סליחה, אתם שיניתם מנהג, מנהג כל ישראל לומר את הקדושות האלה, אתם החסרתם, עד היום לא ידעתם, היום אתם יודעים, צריך לומר. והראיתי להם דוגמה, אסור לשליח ציבור לומר את הקדושות כשיש סומך, אבל אם אין סומך, השליח ציבור בעצמו יאמר את הקדושות הללו. זאת אומרת, רבותיי, אפילו לגבי הקדושות שהסומך אומר, אני נותן אותם לשליח ציבור כשאין סומך. סדר העבודה על אחת כמה וכמה, לכן לא ניתן להעביר את האחריות של סדר העבודה, זה תפקידו של השליח ציבור שהתחיל את תפילת המוסף, ואין לשנות. יש מחלוקת אם מותר להפסיק בין שחרית לחזרה בפיוט, השם שמעתי שמעך יראתי, אתנו לחלות, אוכיל על האל. למעשה, מי שנוהג על פי הקבלה, טוב יותר להימנע. היו שנים שמואבי היה אומר את זה. לפי הציבור היו מושכים לומר, היה מניח להם. בזמנים יותר מאוחרים, כשהיו ממושמעים אליו, הוא לא היה אומר את זה בשחרית, היה משאיר את זה למוסף. במוסף אין שום מניעה להפסיק בין לחש לחזרה. את הפיוט הזה, השם שמעתי שמעך, אוכילה אתנו, כל זה, לומר אחרי הלחש של מוסף, אפשר בהחלט. לכן, השליח ציבור צריך לדעת, מתי הוא מתחיל להסמיך את רגליו ואינו רשאי להתנועע, מרגע שפתח השם, שפתי תפתח. אמרנו את זה בתחילת השיעור, זה חלק מהתפילה, לפני כן זה לא נקרא תפילה, אוכיל על האל, אתנו שאומרים ביחד, כל זה לא חלק מהתפילה, רשאי להתנועע כרצונו. יש מהציבור אנשים מבוגרים, עד שמגיעים לקדושה לוקח להם הרבה זמן, הם רוצים בין לחש לחזרה לשבת, אף על פי שמרן כתב להישאר על עומדו, עד שמגיע לקדושה, מרן דיבר על כל ימות השנה, שההבדל בין הלחש לחזרה הוא לא גדול, אבל כאן ההבדל הוא גדול, מי שעייף ולא מסוגל רוצה לשבת, מותר, אין מניעה, ובלבד שלא יסתובב, כי יש אנשים שעדיין מתפללים והוא מפריע להם בתפילה, כדי לא להפריע לאחרים בתפילתם, יישאר סמוך למקום עומדו, יישב במקום ולא יזוז מהמקום. תפילת המנחה נוהגים להתחיל אותה בפרשת העקדה, כי יש מדרש שהעקדה הייתה ביום הכיפורים. בתפילת שחרית ומנחה יש ספר תורה, השנה בשחרית יש לנו 7 עולים, במנחה 3 עולים. גם מי שאינו מתענה, כמובן בצדק, חולה שיש בו סכנה, מבקש לעלות, כהן, שלישי, מפטיר, לא משנה איזו עלייה מותר לתת לו אף על פי שאינו מתענה. ההבדל, בתעניות הקריאה של ויחל נועדה לתענית, למתענים, מי שמתענה רשאי לעלות, מי שאינו מתענה לא רשאי לעלות. לעומת זה ביום הכיפורים, זו חובת היום, וכיוון שזו חובת היום, זה לא שייך למתענה או לא מתענה, לכן גם מי שאינו מתענה רשאי לעלות, ואפילו אם זו ההפטרה במנחה, יונה, והרבה קופצים על ההפטרה הזו, מעלתה גדולה מאוד, רוצה לזכות, אחד שכבר ברוך השם הגיע לגיל זקנה ושיבה, וברוך השם הוא כבר מבוגר והרופא אמר לו לאכול והוא שומע בכל הרבנים והרופאים, עושה כדבריהם וחי בהם, אשרה ואשרה חלקו, תנו לו לקנות ואפשר לך תחילה לתת לו לעלות לתורה. אין כאן מניעה, אדרבה, לעודד אנשים כאלה שלא יחלמו שבגלל שהוא אוכל לא ייתנו לו עלייה, אדרבה, לעודד את רוחם, לעודד את ליבם, כדי שהאנשים האלה שמסכנים ליבם נשבר, הוא 50 שנה, 80 שנה צם,
פתאום בא לו איזה רב צעיר, אומר לו, הולך לאכול. איך אני יכול לאכול? עין במר בוכה ולב לא שמח. הוא אוכל מסכן, יחד עם הדמעות מלוחות, אוכל. איך אפשר לומר שהאדם הזה נהנה מהאכילה? אבל כל מה שהוא אוכל זה לקיים את גופו. לכן מצווה רבה לעודד, מצווה רבה לשים לב. ובפרט לילדים הקטנים, עד גיל 11, לא להרשות להתענות יותר מהזמן של הגיל שלהם. הילד בן 8 ומעלה מתחיל להבין. אז לילד בן 8, לפני כן אין מה לדבר איתו. ילד בן 8, מלמדים אותו שהוא יצום כל הלילה. יקום בלילה, אני צמא? לא, זה צום, יום הכיפורים היום. בבוקר בן פורת יוסף ייתנו לו לאכול לשתות כדי שיבוא לבית הכנסת להתפלל. ילד בן 9 יצום עד 9-10, ילד בן 10 עד 10-11, ילד בן 11, ילד או ילדה זה לא משנה, שילך ויצום כמה שהוא יכול. הוא יכול ב-2, הוא יכול ב-1, הוא יכול ב-4, כל ילד לפי הגוף שלו. נהיה שעה 5, חושב שכל כך בקלות מתים. המסכן הזה פוחד, רוצה לאכול. אל תגיד לו נשאר עוד שעה, תמשוך אותו. לא, תן לו מיד לאכול. הוא עוד לא בר מצווה. ואפילו אם בעוד חודש ימים הוא יהיה בר מצווה, לא נשאר לו הרבה. גם אז, תן לו מיד לאכול. כיוון שקטן פטור מכל המצוות, כל מה שהוא עושה זה להתחנך, כדי שיהיה גדול, יהיה בקי ורגיל, שיהיה לו קל יותר. אבל אם רואים לפנינו ילדה בת 12 וילד בן 13, רזה, צפד עורו על עצמו יבש, היה כעץ, חיוור, לוקחים אותו לרופא. כמו כל מי שחוששים לבריאותו, לוקחים אותו לרופא. ויפה שעה אחת קודם, עושים לו את הבדיקות. אם הרופא אומר שהוא יכול לצום ולא יקרה לו כלום, נפתם אותו ביומיים שלושה כדי שיהיה לו כוח לעבור את הצום בקלות. ואם הרופא אומר שהוא לא יכול לצום, כיוון שהרופא קבע, הולכים לרב, שואלים את הרב, הרב יאמר לתת לו לשיעורים, הרב יאמר לתת לו לשתות, כל אחד לפי טבעו, לפעמים מספיק בשתייה, ואז נותנים לו לשתות בירה שחורה, או נותנים לו לשתות חלב, כדי שיהיה לו מזין ביחד עם השתייה, כל פעם 40 סיסי ולא יותר, כך איננו צופיות גם על הילדים הקטנים. מואבי היה נוהג, כשהיה רואה בן פורת יוסף הרבה ילדים, לפני הספר תורה, עושה הפסקה. כל הילדים ללכת לאכול. אז היה הפסקה קצרה כדי שהילדים יצאו, ואז מתחילים את המחירות, מתחילים את הספר תורה. היו מקרים לא מעטים שהוא באופן אישי, אני הייתי רואה אותו. התפללנו בבית הכנסת ברוכוב בירושלים. היה גבאי מול יונה ברוכוף. הוא היה קונה מפטיר יונה, כי שמו כן הוא. היה יונה ורצה לקנות מפטיר יונה. אבא שלי ראה אותו יום אחד שהוא היה חיוור. אמר לו, שאלת רופא? והוא לא עונה. שאלת רופא? לא עונה. אמר לו, אבא שלי בוא איתי. לקח אותו למטבח. אמר לו, אני מבין שהרופא אמר לך שאסור לך לצום. אני מבין גם שאתה פוחד שלא ייתנו לך מפטיר יונה. אני מודיע לך, אם אתה תאכל תקבל מפטיר יונה, אם לא תאכל לא תקבל מפטיר יונה. הוא התחיל לבכות, כבוד הרב, אני 70 שנה צם, כבר מגיל 10 אני צם, איך עכשיו אני יכול לאכול? אמר לו, אני מקבל שכר על המצווה לצום, אתה מקבל שכר על המצווה לאכול. שכר של מי יותר גדול? תחשוב אולי שלי, לא, שלך. כי אני צם, אני כמו כל העולם, אני מרגיש כמו כולם טוב. אתה אוכל ובוכה, דומע. בוודאי שהאכילה שלך היא רק לעשות נחת רוח ליוצרנו וחי בהם. רבותיי, זו מצווה יקרה להיות ערני. זה לא תפקיד של גבאים בלבד, לא של הרב בלבד, אלא כל אחד מסתכל ימינה ושמאלה מהסובבים אותו, לדעת להיות רחמן, להיות עם לב טוב ומבין. לראות אם יש צורך לתמוך במישהו, לעזור לו ככל יכולתנו, כדי שבאמת התענית תעבור בשלום על כולנו. יש לנו עוד 4 עינויים שלמדנו אותם מהמילה תענו את נפשותיכם.
אכילה ושתייה זה דאורייתא. ארבעת העינויים הם דרבנן. אף על פי שהרמב״ם פסק שכל העינויים הם דאורייתא, אבל הלכה למעשה ארבעת העינויים הם דרבנן. מה הם ארבעת העינויים? רחיצה, שיחה, נעילת הסנדל ותשמיש המיטה. הרחיצה והשיחה זה נגיעה במים שלא לצורך. ומכאן שיש עמי הארץ במנחה מחלקים בושם בידיים של האנשים, וזה איסור גמור. לחלק בסמים, לברך עצה בסמים, עסבה בסמים, מה אכפת לי? תברכו, תרוויחו ברכות. אבל על המים האלה לתת לידיים, זה גם רחיצה, גם שיחה, נגיעה במים שלא לצורך, אין היתר. מתי אני מקל שיהיה מותר לגוע במים לאדם שרוצה להתנקות מלכלוך? למשל, אמא שמחליפה לתינוק, נגעה בטיטול, יש לה ריח של המרגליים, נגעה בצואה, נדבק ריח לא נעים, רוצה לרחוץ את הידיים במים עם סבון, הריח והלכלוך זה אותו הדבר. כמו שמותר לסלק לכלוך, כך מותר לסלק ריח. חוץ מהקהל הקדוש, יש אנשים מרוב שהם שמנים, כל שעה, שעתיים הם ממש נודף מגופם ריח לא טוב. הם זקוקים לדאודורנט. הם יש להם נשק אישי צמוד, הדאודורנט. ללמד אותם, להדריך אותם, לקחת דאודורנט נוזלי, ספרי או משהו דומה, נוזלי, שגם בשבת וגם ביום הכיפורים, כיוון שכל כוונתם זה שיהיה נעים לאחרים לשבת בסביבתם ולא ידיף מגופם ריח לא נעים, זה נקרא סילוק לכלוך, וסילוק לכלוך מותר ביום הכיפורים, כיוון שזה לא לשם תענוג, אלא למנוע את הריח הלא טוב מגופו. הריח, אנחנו לוקחים אותו כתוספת של הברכות, חייבים לברך מהברכות, ואין לנו מהברכות, אין אכילה ושתייה, לכן צריך לדעת מהו היסח הדעת שמותר לברך על בשמים. ראשית, כדאי לקחת שלושה סוגים, עצה, עסבה ונותן ריח טוב בפירות, זה השלושה סוגים. מי שיש לו מברדים, זה הכי טוב. לוקח גם ברכה רביעית, בורא מיני בשמים. בלילה מברכים מיד בזמן של המחירות, בשקיעה. לפני שיוצאים מבית הכנסת עלינו לשבח, עברנו למעלה משעתיים, אפשר יהיה לברך עוד הפעם את כל ארבעת הברכות. בבוקר, מיד אחרי ברכות השחר, מברך את כל ארבעת הברכות. אחרי הספר תורה, מברך עוד הפעם. לפני מנחה, מברך עוד הפעם. אחרי הנעילה, אחרי הלחש בנעילה, עוד הפעם. כך יש לו כמה הזדמנויות. כל שעובר הרבה זמן, זה נקרא היסח הדעת, או שישן, זה נקרא השינה נקראת היסח הדעת, אז רשאי לברך על הבשמים. כעת לשאלות, בכבוד. לא יודע, אין זמן. מה אתה רוצה שאני אמדוד את זה? לא יודע. תלוי בהיסח הדעת. זמן הנעילה 5:55, תקיעת שופר 6:50, רבנו תם 7:40, כן. זה קל מאוד, רבנו תם קל מאוד. אני אעשה לכם חשבון. 6:50 תקענו, אני עושה הבדלה, לוקח לפחות 5 דקות. כבר הגעתי ל2-3 דקות לפני 7. ערבית. לא כתינוק הבורח מבית הספר, מתפללים אותה כמו שצריך. גמרנו ערבית לכל המוקדם 7:15, יוצאים להבדלה, הבדלה, סליחה, ברכת הלבנה, הבדלה עשינו, יוצאים לברכת הלבנה, וכשיוצאים לברכת הלבנה בוודאי זה לוקח 10 דקות, ומי שרוקד אשרה ואשר חלקו תבוא עליו ברכה, תבוא עליו ברכת שחייה, יהיה לו את כל הטוב שבעולם, יהיה מבסוט מהחיים. רוקד אחרי הברכת הלבנה. הברכת הלבנה לוקחת כ10 דקות. זאת אומרת, לכל המוקדם, הוא יוצא מבית הכנסת 7:25, 7:30. עד שיגיע הביתה, מה נשאר? 5 דקות ביני ובינך, מהי?
זה קל מאוד להקפיד כרבנו תם. ותבוא עליכם ברכת טוב. טוב, וידוי הגדול בשחרית, אם אומרים הציבור, הם רצים שם. בכל זאת להגיד או לא, כן, להגיד ויאמר בקצב שלו, לא חייב לרוץ עם כולם. סדר העבודה, האם נכון שהוא משתחווה ונופל על פניו? כן, שליח ציבור לא. שליח ציבור עד מקום שידו מגעת, לא יותר. אם הוא חכם, עושה פסיעה אחת לאחור, כדי שיהיה רווח בינו לבין הטבעה, ואז הוא יכול לכרוע הרבה יותר למטה. כמה זה כפרות? לא חייב על הרצפה. כמה זה הכפרות? 25 שקלים לפי עוף בהכשר הרבנות. יש יחידים לובשים קיטל מהספרדים. מקום שנהגו, נהגו. מקום שלא נהגו זה יוהרה. הגאון הרב שלום כהן לובש. אני יכול לומר עליו מילה? חס ושלום. אנחנו לא נהגנו בזה. ראיתי תלמיד חכם גדול שיש לו גלימה יפה יפה יפה, לבנה, נראה כמלאך אלוקים קדוש. אני יכול לומר עליו יוהרה? אבל לנו שלא התרגלנו, לא, הולכים כרגיל. התלית שלנו זה הקיטל. אנחנו לובשים תמיד תלית קטן, תלית גדול, לבן. לא כמו אשכנזים פסים, אנחנו לובשים אותו לבן. האם מותר לנענע לחזן את הגוף לפני תפילת שמונה? מה פירוש לנענע את הגוף? שהשליח ציבור עצמו ינענע את הגוף? כן, למה לא? מה הכוונה בשאלה? לא הבנתי. רגליים רק. רוצה להתנענע ימינה ושמאלה כפי ההתלהבות, למה לא? רופא חילוני קבע שלא יכול לצום. אולם הקביעה נעשתה בגלל תשישות נפשית ולא בגלל מחלה גופנית, עליו לאכול בלי שום ספק. מוריי ורבותיי, תשישות נפשית היא לא פחות מתשישות גופנית. אין שום הבדל ביניהם. לכן אם רופא קבע, חובה לשמוע בקולו. ושוב לשאול את הרופא אם די בשתייה או גם צריך אכילה. אם די בשתייה לוקח 40 סיסי, אם צריך גם אכילה שוקל 30 גרם, אני מדריש גרם, לא צריך להחמיר בדברים אחרים, 30 גרם כולל מה שמרח על הפרוסה וזה די. קידוש לא עושים גם השנה שחל בשבת. המנהג הנכון הוא לכוון בחתימת הברכה. כשאומר מלך על כל הארץ מקדש השבת וישראל ביום הכיפורים, שם יכוון לקיים מצוות קידוש, לא רק מי שאוכל, כל אחד. כיוון שאין לנו קידוש, אז לפחות זה קידוש דאורייתא. ודאי שלא חייב שלוש סעודות. אוכל כפי מה שנדרש לו, לא יותר. ובוודאי כל מי שצם, אין סעודה רביעית. זו סעודה כוללת את כל ארבע סעודות. כן.